היי עומרי, רציתי לשתף אותך ברעיון מבריק שעלה לי לסרט דוקומנטרי. חשבתי על זה ואני אדפוק לאנשים בדלת עם המצלמה הקטנה שלי ביד ואשאל, אם הייתם מוצאים דג זהב מדבר והוא היה מעניק לכם 3 משאלות, מה הייתם מבקשים? לדעתי זה רעיון גאוני וזול, לא צריך כלום מלבד המצלמה שלי. מי יודע, אולי עם קצת מזל אצליח למכור את הסרט לערוץ 8 או יס דוקו, אולי אפילו להיות חסות של איזה בנק. את האמת, התחלתי לדפוק בדלתות לפני כמה ימים בלי שום הכנות, אך אנשים ביקשו דברים צפויים יחסית. הייתי מבקשת אהבה, ואולי קצת אושר. אבל אין ספק שגם היו כמה אנשים מרגשים. הייתי מבקש שאמא שלי תחזור לחיים. אני יודע שבאמת חשוב שבפרויקט הזה יהיו לי גם דתיים, אתיופים. אם אצליח לצלם איזה ערבי שיבקש באחת המשאלות שלו שלום, זה יהיה שוס. אעדכן אותך בהמשך הפרויקט, בינתיים נסע לעיירת פריפריה למצוא אנשים מעניינים. נשתמע, יונתן. היי, שלום, אני יונתן, יש לי כמה שאלות, אני יכול לשאול אותך, זה לטלוויזיה. אני לא רוצה מצטלם. שמע, אני לא רוצה מצטלם. אני חושב שאתה יכול להתאים לי ממש, יש לך פנים חזקות כאלה. אני לא רוצה מצטלם. אני אומר לך, אתה יכול להיות כוכב. אתה יכול להיות, יש אני כמה לא שאלות. מעוניין מצטלם. אם נניח היה לך 3 משאלות, איזה מה היית מבקש? יש לך דג זהב? זה סתם דג, תפסתי ברשת. לא, זה דג זהב, זה מעניק 3 אדוני, משאלות, אתה יודע איזה תלך, אדיר זה? בבקשה. זה דג זהב, בדיוק סתם בשביל דג. זה באתי לפה, וואי. יש לך דג זהב? לא דג זהב, סתם דג זהב תפסתי ברשת. לא, זה דג שנותן 3 משאלות, בשביל זה באתי, זה דג 3 משאלות, אתה לא מבין? סתם דג זהב תפסתי ברשת. Тебе нечего брать его уже в больницу, он уже умер. Не может быть, что он умер. Удар даже не был сильным. Удар не был сильным, но голова парня была очень слабая. Он хотел взять тебя у меня. Не, не хотел, он просто хотел фоткать тебя в какую-то передачу. Но он так сказал. Он сказал тебе, но ты его не понял. Иврит его не такой уж и хороший. А твой иврит хороший? Да, мой иврит хороший. Я же золотая рыбка, я знаю все языки. У тебя осталось всего лишь одно последнее желание. Нет, я не могу. Я храню свое желание. Я могу вернуть ему жизнь, я могу вернуть время назад, когда он постучал в дверь. То, что ты должен сделать, это только попросить. Все будет хорошо, я отвечаю. Я только должен убрать везде кровь. Когда будет ночь, я выкину его в море. Я не буду тратить свое желание. Ты убил человека, Сергей, но ты не убийца. Если ты на это не потратишь свое желание, тогда на чего да? אם הייתי מוצא דג זהב מדבר, לא הייתי מבקש ממנו משאלה. הייתי שם אותו בתוך זכוכית גדול, על מדף בדירה, ומדבר איתו. על מה כבר דג זהב יכול לדבר? תרבות, ארכיטקטורה, קולנוע, מוזיקה. מדבר. רק לא להיות לבד.